נחזור קצת על הדברים. יש פסוק בויקרא. בוא נתחיל לפי הפסוק הזה. ונפש כי תחטא, אדם שחוטא, על מה? שמע כל עלה, עשו, השביעו את האדם שיבוא להגיד עדות, והוא לא בא. הוא עד, יכול היה לעשות עדות. או ראה או ידע, אם לא יגיד ונשא עוונו. אומר המדרש ככה, אתם ראיתם, כתוב, ראינו במעמד סיני. אנחנו ידענו, ידעת יום השבועות אלה בבך, אנחנו גם ידענו את האמת. ראינו את האמת, ידענו את האמת. אם לא תגידו אלוקותי לאומות העולם, אם לא נספר לגויים שיש אלוקים, אני אפרע מכם. מה אני אפרע מכם? שהם ילמדו אותנו לרע. והיה כי אמרו אליכם, נכו אל האבות והידונים, ויגידו לנו לעבוד עבודה זרה. המיסיון זה עונש שלנו, אם אנחנו לא עושים את זה. אם לא מלמדים את הגויים להאמין לאלוקים, הם באים לעשות לנו מיסיון. המלחמה האמיתית של כל העולם נגדנו, זה, עכשיו אני מתחיל להבין יותר טוב את העניין הזה. אחרי שראיתי את הווידאו, שיראו לנו כשהאפיפיור מתפלל לשטן. הוא מביא שם מה שגם שואלים, בווידאו היה, שאלו אחד מוותיקן, אם זה נכון שבוותיקן מתפללים לשטן. אמר כזה, כן, יש דבר כזה. מי אמר? אחד מהכומרים שאמר. בווידאו. הוא השתתי? הוא מהוותיקן. יהודי? לא יהודי, גוי נוצרי. אני קראתי על הנאצים שהיו עוד ילילים. הנאצים. התפללו ל... עשו, כשרצו להילחם נגד רוסיה, הם הלכו שם לערים של העבודה הזרה, הטוטונים, השבטים, העבודה הזרה של גרמניה העתיקה. הם התפלל... אתה יודע איך קוראים לשטן, השם שלו בלעזית. לא בתור שטן קוראים לו, קוראים לו שם אחר. בלמד זה מתחיל. לוציפר. כן, כן. הם מתפללים אליו. זה שם של הכוח. הכוח של הסתה, הכוח השני של הקדוש, שנגד הקדוש. אליו הם מתפללו. שמעתי באוזניים שלי את המילים שהם מתפללים שם. עכשיו אתה יכול להבין שזה לא פשוט, המלחמה שלנו נגד הרע לא נגמרה. אני חשבתי שהאסלאם והנצרות, כמו שרבי אברהם פריצר אומר, שזה בא למעט את עבודה זרה, בכלל לא. לא עזר. הערבים זורקים אבנים במכה, אתה יודע. זה היה עבודה זרה מרקוליס. הם אומרים, זורקים אבן על השטן, אני חושב שהם מתכוונים גם על השטן. זה היה בו... ערבים? לא יודע, ערבים זורקים את זה, הם אומרים שזורקים אבן נגד השטן. זה היה עבודה זרה שלהם לזרוק אבן בשבילו. אני מתחיל היום להתבלבל לגמרי, אחרי שראיתי את הסרט הזה, אני מתחיל להבין מה התפקיד הגדול של עם ישראל. כמה זמן זה הזרת? מה זה חשוב? מספיק מילה, שתי דקות לשמוע את ה... לראות את הטקס, איך שהם כולם עומדים ומתפללים. אתה רוצה לחפש בגוגל? אני... יש לך כאן גוגל? כן. תחפש... קשר של הנצרות עם אותו הדבר, תחפש. בעברית? לא, באנגלית. בעברית אין את זה, באנגלית אין את זה. קונטקט. קריסטיאניטי וזה סטן. קורא את זה כאן. אתה רוצה לראות למטה, נחפש באנגלית שם. יש לך כאן גוגל? אני אחפש.
לא האמנתי שהגרמנים, הוא מספר שם, שהגרמנים, לפני שרצו, הם רצו לכבוש את טיבט. אתה יודע שהם רצו להיכנס דרך אסיה לטיבט. הם האמינו שאם הם יבושו את טיבט, יהיה להם את כל העולם תחתם. תחתם? אוקיי. לא ידעתי. הם רצו לכבוש את טיבט. בגלל שזה הכי גבוה. הם האמינו בכל מיני טיפשיות. לא שמעתי. ההר. הם רצו דרך רוסיה, משם אסיה, רצו להיכנס משם להגיע עד טיבט. הם האמינו שבטיבט הם ישלטו על העולם. הם האמינו בכל מיני שטויות שאי אפשר להבין, שאנשים כן, יש רוסים. מה כתוב? Pope Francis worships Lucifer. כתוב לך מה כתוב? אפיפיור פרנסיס מתפלל לנוסף. אז יש לך את זה, יש לך את זה. מה? לא תכף, זה כן. אתה מאמין עכשיו? סרט כזה ראיתי. אני רוצה לראות מה היום אומרים, היה תרגום? היה שם תרגום באנגלית. אתה רואה? אתה רואה מה שהגוגל עושה? עכשיו אתה מבין מה התפקיד של היהודי? לכן ישראל, זה רק ישראל, ישר לאלוקים. אתה יכול לעשות עם טרנסליישן, לא? אין לך. כן, יש. תעשה טרנסליישן, חשוב מאוד, חשוב שתבין את זה באנגלית. עכשיו אתה יכול לעשות את זה, אני לא יודע איך עושים את זה, את הגוגל. יש וידאו ארוך. עם 20 דקות. מספיק רגע, מה אני צריך את 10 דקות? לא מספיק היה לך מה ששמעת? כתוב ש...
התנונה הזאת ראיתי, זה ראיתי ב... זה משהו על... הם מתפללים אליו או לא? זה לא אותו אידיה, זה אותו... אותו פיפור. יש לך שוק? הוא אומר, זה לוציפר, אב של משיח שלכם. מספיק? מספיק לך? וזה לא רק פעם. איך? מה, אתה עכשיו מבין מה זה גוי? כתוב פה, הוא... בחינם התגיירת, אתה חושב שם זה? לוציפר חי ומולך עד עולם. נו, מה, אתה חושב שבחינם התגיירת? לעזוב את השטויות האלה? עכשיו אתה מבין מה, איזה חסד עשה לך כדוי ברוך הוא? ואיזה... קתוליק הם הכי גדול בעולם, נצרי. לא פרוטסטנטים? לא בטוח. נצרי נצרי. יותר ממיליאר. פינלנד מה? זה פרוטסטנטים. יש קהילת, גם הם שם קתוליק. לא גדול. עכשיו אתה מבין מה התפקיד של עם ישראל? מה? מה לעשות? ללמד את העולם את האמת, נגד עבודה זרה. אחרי שראיתי את זה, נהיה לי עולם אחר לגמרי בראש. עכשיו אני מבין למה הקדוש ברוך הוא בחר בנו, ומה התפקיד הגדול שלנו. אפילו אחד שומע זה כדאי. עכשיו אתה מבין איזה עבודה יש לנו. עכשיו תבין למה כולם שונאים אותנו. כי אנחנו פרוטסט נגד כל השקע. מה קורה עכשיו? יש שלום בארץ? התחילו ללמוד, אז יש פחות פיגועים. מאתמול היה שקט. היה רק פיגוע קטן. הרגו את המחבל. עכשיו אתה מבין מה התפקיד הגדול שלנו. באמת שיש אלוקים, כן, זו העבודה שלנו, שיש אלוקים והאלוקים עושה את הכל. אני רוצה מתנדב בעבודת נגד המיסיונרים. איך?
איך צריך, האמת היא שצריך להסביר לבני אדם שיש את ה... להסביר לאדם את שיש אלוקים. יש משהו אני יכול לתרגם לפינית משהו שהרב כתב ולדבר, יש משהו לא ארוך, משהו כתב עם ישראל על זה שחזרנו לארץ ישראל, הנבואות שלו, הקדוש ברוך הוא. יש קטי, ביחזקאל יש לך פרק שלם, אני, טוב, זה הכל בעברית שלי. ביחזקאל כתוב שלושה דברים יהיו בבת אחת. ארץ ישראל שהייתה מדבר, צריך לעשות וידאו, אתה יודע איך עושים וידאו, לוקח את ארץ ישראל איך שהיה קודם, מדבר, ממש, הכל מדבר, להראות איך שזה היום גן עדן, להראות להם את יחזקאל. כתוב שהיהודים מפוזרים בכל העולם יחזרו לארץ, להראות להם את כל העלייה. עשיתי כבר בדיוק כזה. בחזרה בתשובה, להראות עכשיו ישיבות מתחילים, להראות את הילדים, שהדור החדש אצלנו, לא היינו, לא הזקנים באים בתשובה, את הילדים. להראות להם את כל הישיבות, את כל החדשים, כך שאלוקים מחזיר אותנו הביתה, אליו. קח את היחזקאל פרק י"ד, יש שם אנגלית כאן, ניקח את הספר, אולי נלמד את זה עכשיו. תסביר לגויים, שיראו את האלוקים. הגויים, תראה, אנחנו מצליחים, אתה יודע שישראל נחשבת היום, למשל, עכשיו היה כנס של החלל, ספייס. היה כנס של הספייס, היו 2,000 people came to Israel to make research about the space. Israel is one of a fifth or of eight. ‫בוט רול אובר זה ספייס. ‫הלוויינים של ישראל, אתה יודע. ‫-לוויינים? ‫סטרלייט של ישראל. ‫לוויינים? ‫לוויינים, מה ש... ‫-לוויינים. אוקיי. ‫לישראל יש סטרלייט. ‫יש רק 8 ארצות בעולם ‫שיש להם כמו ישראל. ‫וישראל ב5 הגדולים. ‫ההצלחה שלנו בכל דבר, להראות שהאלוקים מחזיר אותנו לארץ כדי שהעולם ידע שיש אלוקים. ולדבר על בית המקדש, על בית המקדש שיהיה בית המקדש של כל העולם. ביתי בתפילה יקרא לכל עמים. אנחנו לא רוצים להיות מלך על העולם, אנחנו רוצים להיות מורה של העולם. כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים. שלמה כשבנה את בית המקדש כותב, אומר, לקדוש ברוך הוא, כי יבוא הגוי, תקבל את התפילה שלו, שומע? עוד יותר מה שיש על יהודי. אם גוי בא להתפלל, תקבל את התפילה שלו. למה? כי הגוי לא יודע כלום. אם הוא בא להתפלל, אז הוא צריך לראות שיש אלוקים. יהודי יודע שלפעמים אלוקים. אבא לא תמיד, אנחנו מבקשים מאבא הכל, אבל לא תמיד אבא נותן, כי הוא יודע שלא טוב תמיד לנו, לא הכל טוב לנו. אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו יודעים שלא תמיד מגיע, אבא צריך לתת לנו, כי הוא יודע יותר טוב מה טוב לנו. הגוי לא יודע את זה, אז אומר שלמה, תשמע את התפילה שלו. אם הגוי בא, תן לו את התפילה שלו. אם הוא כבר בא לבית המקדש, תן לו את התפילה. תשמע את הבקשה שלו. זה אתה צריך להסביר לגוי. תייחס כאלה מתחילת, אבל אני סידרתי את זה קצת בחלוקה. אני אגיד לך למה, ויחס כאלה עצמו, זה מפוזר בפסוקים, אני חילקתי את זה לשלושה קבוצות. אני אראה לך את ה... בעברית עשיתי את זה. מה? חט? למד דבר. אני חילקתי את זה לקבוצות. למד דבר, חט. לא חט, אבל למד דבר, בואו. אה.
אתה בן אדם, הנה ו... כן, אבל פה הבעיה שאני חילקתי, זה מרובב. אני חילקתי לקבוצות. אספתי את הפסוקים קבוצות, רגע, אני רוצה לראות לך. אני לא יודע איך הם לא מביישים להכניס את זה בווידאו. הרי הם היפוקריטיס. איך הם לא התביישו להכניס את זה, או שזה מישהו היידי עשה את זה, אני לא יודע איך עשה את זה. איך הם לא התביישו להכניס את זה בווידאו, הנוצרים, מה שראים היום. הוא פוטט את זה בווידאו. ולא רק אחד. יש כמה בווידאו. הוא היה פה, מה הוא עשה בכותר? אני לא יודע. תעזור אותי, אנחנו צריכים לדעת מה תפקיד שלנו. אתמול הבנתי איזה תפקיד גדול הקדוש ברוך הוא שם עלינו. כאן הפסוקים, תסתכל. פה סידרת את הפסוקים. כך. קח את הפסוקים ולפי זה תזכל באנגלית. פה שמתי את השלושה נקודות האלה. חיברתי את הפסוקים. כן? פה? ולפי ה... אני כתבתי את המספרים. ואתה בן אדם מנבא אל הרי ישראל ואומרת. ואמרת, ואמרת, סי. הרי ישראל, שימו, דבר השם, כה. אמר... אנחנו חייבים את זה להסביר, את הפסוקים האלה. עשו מותר, הנה כתוב א', ד', נ', י'. כן. כשקוראים ומותר לקרוא את זה, אנחנו משתדלים, מותר, אבל אנחנו לא עושים ככה, אנחנו פוחדים לפעמים לראים לידיים לא נקיות או משהו, זה אנחנו אומרים השם. איך אומרים משהו? מותר להגיד הכל, אבל אנחנו השם. גם זה השם. כן. השם אלוקים. השם אלוקים, ככה אנחנו קוראים. יען אמר האויב עליכם האח ובמות עולם. שלמורשה הייתה לנו. שממה תהיה, שדזר. אתה צריך להסביר לדעתי את ארץ ישראל. תקח את השלושה דברים האלה. כתוב בתורה, זבת חלב ודבש. אתה יודע שכמה קרה. הפרות של ישראל נותנים הכי הרבה, הכי הרבה חלב בעולם. הביאו את הפרות, הקרו, פרום בולנד, גילמור. למה כתוב שהארץ ישראל זה זבת חלב ודבש? זה דייט, גם כן, הבאנו מעיראק את הדייט, לא היה כאן בארץ דייט, אין אפילו דייט אחד מההיסטוריה, הכל חדש, הבאנו מעיראק ומסעודיה. זה נותן פירות הכי גדול בעולם, גם כן. אבל איך אומרים to prove? והגויים, תראה להם, תיקח מהגוגל, תפיק, איפה יש הכי הרבה חלב, איפה יש הכי הרבה דייט. אתה תיקח מהגוגל, אתה לא צריך להאמין לי, זה אתה יכול לראות, תביא את הפיקצ'רס. אמרת, זה דזר, ארץ ישראל was desert before the Jew, the day she came back, כן? תראה את הפיקצ'רס, דזר.
מרק טווין, אתה יודע מה שמרק טווין היה? מרק טווין היה כאן ויזית. אתה יודע מה שהיה? קראתי את הסיפור שלו. הוא אמר שלא היה לו מצדה שום חי. Nothing was in the life. From here till the north. הארץ עבור. זה לדעתי צריך לעשות הרבה. עוד דבר, why Israel is successful? על זה צריך לדבר. The prophet says, בשביל זה בסין אוכלים כשר, אתה יודע שבסין אוכלים כשר, הרבה גויים. פשוט שיהיו חכמים כמו היהודים בגלל שאוכלו כשר. אתה מסתכל. ניקח, אתה רוצה, אני ארד למטה עם הגוגל גדול, זה ככה, כל הדברים האלה נוצאים מהגוגל. איפה יש הכי הרבה חלב לפרות? איפה הכי הרבה דברים? זה ככה נושא. פלסטיין, 1900. Many people was here. Before the World War, First World War, היו פה 50,000 יהודים, זהו. מה בצד עכשיו? מה הסתכלת? לא, זה לוקח זמן. לא יודע, בגוגל למטה אפשר לעשות ברגע. כן, אבל פה זה לא יודע מה לחפש. אתה רוצה רגע מרגע לכתוב. זה מה שצריך לעשות, אמרתי לך. אתה רואה מה שכתבתי פה, שלושת הדברים. תסתכל, הפכת השבומה, the desert became paradise, קיבוץ גלויות. From the diaspora come there where the Jews come back. So I bought the zone, but you know, how about this one? Take time, long time. Well, עכשיו אתה מבין למה הגרמנים והוותיקן היו שותפים? הם הצילו את הנאצים, אתה יודע. הכנסייה הצילה את הנאצים לארגנטינה. כנסייה הצילה? The church, the Vatican church. בארגנטינה? הם, כן. אתה יודע, זה... אני יודע, כן. זה עשי נתיב הערברים, קראו לזה, אתה יודע, מאוז. מאוז, אני לא יודע איך קוראים לזה באנגלית. קראו לזה מאוז. מאוז? עכברים, מאוז. כן. להחביר אותם היטן לקח ברין, מאוז ווי. יש משהו בהיסטוריה, ווייס ווי, מאוז ווי, שהכנסייה הבריחה את הנאצים. לא, the hole in the wall, מאוז hole. לא, מאוז ווי. מה זה? הבריחה אותם לארגנטינה, from Europe, the church took the Nazis to save the Argentina. קראו לזה נתיב הערברים. The way of the mouse. לא יודע איך קראו לזה באנגליש. נתיב? זה לא translation. All the language changes is this thing. The mouse save, or the Christianity save the Nazis. You can ask the program. אני לא, אני מיימים, אני... בוא למטה אולי, שם בגוגל יהיה יותר קל לנו.
עכשיו אתה מבין איזה תפקיד גדול יש לנו לעם ישראל? אורי, האמנת שזה היד של אבא שלך? ואז בלי זה זיור, בלי פאזה, ואז בלי סוס צ'ופי סיקס. חבל על העולם, so pity the world, sad. This is what I believe. אתה תיחס כתי, אתה הבן לתחלת להבין מה שאתה קורא או שזה עוד לא הספק להם כבר. תקרא באנגלית את הפרק, בעיה, שאתה יודעים, באנגלית, באנגלית כבר, אתה... תקרא לעצמך, תקרא, קוויק, קוויק. And thou, son of man, prophesy to the mountains of Israel and say, you mountains of Israel, hear the word of the Lord. Thus said the Lord God, because the enemy has set against you, even the ancient high places are ours in possession. Maha Oyev, Bo. Oyev? Moab Edom. Therefore prophesy and say, thus says the Lord God, because they have... The enemy says, to prolong this. England. England, they wanted to עשו לנו טובה גדולה. הם רצו לקחת את ארץ ישראל לעצמם. אז הם עשו פה מה שלא עשו באף ארץ. They made the basis to invade on the land. They bring the radio, they bring the telephone, they bring the airport, they bring the port, the Haifa port, they bring the electric, they bring the pipes, they bring the beton. Everything. זה היה נס גדול שאנגליה רצתה את ארץ ישראל לעצמה. To stole the land from seven. So they put so much, but never put in the other land. אולי זה הכוונה. הם רצו לעצמם את הארץ. ושזה הרווחנו. כל צרה שהקדוש ברוך הוא עושה, אנחנו רק מרוויחים. עכשיו, הבנת מה שהפרוגרם שלנו שכדאי לעשות את, את, את הפרק הזה של יחזקאל. Show the world. אבל להוסיף על זה. The Jewish nation don't want to be the king for the world, they want to be the teacher of the world. To bring good for everybody. Not to make slave. כך אומר הרמב"ם מפורש. אנחנו לא מחכים למשיח בשביל לשלוט על העולם. אתה יכול להתיק את הרמב"ם גם כן. הרמב"ם אומר, אנחנו לא רוצים, לא מחכים למשיח בשביל להיות מלך העולם. מחכים למשיח שנוכל לעבוד את השם יותר טוב. וזה אנחנו צריכים לתת לעולם את ה... This message we want to bring for the world. We want only one point, to be good slave for the God. Not for us. ישמח משה כי עבד נאמן, קראת לו. הוא עשה לו סטייפ הזה לא עוד, זה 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 לא עוד. You have now a new world, you open new world for you, no? For me yesterday was open a new world. When I saw this, I understood.